שאלה אותה איך החיות עושות. איך עושה פרה? איך עושה פרה? איך עושה חתול? איך עושה חתול? איך עושה כלב? איך עושה כבשה? פרה לא אמרת לה, פרה, חמור, ברווז. חמור. איך עושה ברווז? איך עושה... נו. שאל אותה עוד פעם מה שאתה רוצה. איך עושה פרה? איך עושה פרה? שאל אותה מי הכי יפה בעולם, תראה. מי הכי יפה בעולם? שאל אותה אם היא אוהבת אותך? את אוהבת אותי? נויה. את אוהבת אותי? שאל אותה, את אוהבת את לידור? את אוהבת את לידור? את אוהבת את אבא? שאל את אותה. אוהבת את אבא? מה היא אמרה? כן. את אוהבת... תני חיבוק ללידור, חיבוק. חיבוק ללידור. חיבוק? נשיקה ללידור. נשיקה? איזה נשיקה. איפה הוא? תראי ללידור הוא שיעשה לך נשיקה בהוא. תעשה נשיקה בהוא.